טוב, אחר צהריים טובים לכל המשתתפים. תודה רבה שהצטרפנו לעוד סקירת שוק הרבעונית שלנו. היום אנחנו מארחים את אמיר ארגמן, אסטרטגיה השקעות הראשי של כלל ביטוח ופיננסים. למי מכם שלא עוקב, אחד הגופים שמגחבים בטבלאות הדירוג בשנים האחרונות, ברוב חתכי הזמן, ועושים עבודה מצוינת. נמצאים איתנו כאן גם שאר המתכננים הפיננסיים במשרד, ירון, אליאור, תומר, שי ומיכאל. אני מאור למי מכם שלא מכיר אותי. אנחנו דואגים להתקן אתכם ולשלוח דיווחים שוטפים, וכמובן את הניוזלטר החודשי, כך שאני מניח שמי מכם שנמצא איתנו כאן, או לפחות רובכם, בקשר שוטף איתנו ומכיר את דעתנו על מצב השווקים ועל ההתפתחויות. אני כמובן אשאיר לאמיר את, לדבר על, לעשות את סקירת השוק ולדבר על ההתפתחויות, אבל אני אגיד במילה שאין ספק שמדובר בתקופה מעניינת ומאתגרת בעצם בכל אספקט, כולל איך לא, היבטים שקשורים לקורונה, האם הבורסה מנותקת מהכלכלה, אם אנחנו קרובים למצות את גל העליות האגרסיבי הזה, האם הקורונה באמת מאחורינו, איך חוסר היציבות הפוליטי ישפיע על השוק המקומי, כמובן המצב הביטחוני, עדכון מהיומיים האחרונים, ואם אנחנו לקראת התפרצות אינפלציונית. קיצור, לא משעמם כאן. בינתיים אנחנו ממשיכים לנהל לכם את תיק הנכסים ולבחור עבורכם את אפיקי ההשקעה והמנהלים הטובים בענף. כמובן שכמו בשיחות הקודמות, נשאיר זמן לשאלות בסוף, ושאמיר יעביר את המסרים ואת המצגת שלו. אתם מוזמנים כמובן לפנות אלינו גם אחר כך, במידה ומתעוררות שאלות. כאמור, אמיר ארגמן, אחד ממנהלי השקעות המוערכים בענף, אני אומר את זה ככה בלי למצמץ. זהו, אני מעביר את זכות הדיבור לאמיר. אתה על מיוט כמובן, אמיר. תודה רבה. משפט הנאמר ביותר בשנת 2020. שרק נמשיך. בכל מקרה, תודה רבה על התיאור והסופרלטיבים. אני באמת אנצל את שלושת רבעי שעה בערך בשביל לנסות להעביר את המסרים המרכזיים של איך שאנחנו רואים את העולם. לשם כך גם מאור, רק ברשותך יש פה איזושהי בעיה שאני לא יכול לעשות שייר. אני לא מוגדר כ... פאנליסט כנראה, אז אני אתחיל. מסתכל אם אתה יכול עכשיו, רגע אחד. מסתכל, כן. אתה רואה? כן, עכשיו אני בסדר. בסדר גמור. אז כאמור, כמו שמאור אמר בהתחלה, אנחנו נמצאים, כאילו זה קצת נשמע כמו תירוץ, אבל אנחנו כל הזמן נמצאים בתקופות מאוד מורכבות, וזאת לא יוצא דופן, אבל אין ספק שהמורכבויות משתנות, ולפעמים לדעת להצביע גם על מה כרגע הופך את המציאות ליותר מורכבת לניתוח, זה גם איזשהו added value. ניסיתי ללקט, כמובן, במגבלות של הזמן, ניסיתי ללקט במצגת הזו ל-45 דקות הקרובות, את הדברים המרכזיים שלמעשה משפיעים מבחינת איך אנחנו רואים את הסיטואציה. בגדול, יש פה איזשהו, ההקדמה תהיה, ואני גם מתרכז לא מעט בנושא של איפה אנחנו מבחינת המקרו, מבחינת הסיטואציה של הקורונה, הכלכלה, השווקים. אחרי זה לא פחות חשוב, כי הגישה שאנחנו דוגלים בה היא גישה ש... לפעמים נורא קל לרוץ אחרי השווקים ולנסות ולפחד או להיות גרידי בנקודות זמן על סמך מה שקרה אתמול, אבל יש דברים שהם שלד שצריך ללכת ולזכור את קיומו, ולכן חשוב לי לציין כמה נקודות שאני חושב שהן אקוטיות בשביל לנהל את תיק ההשקעות היום. אנחנו בטח מיישמים את זה, אבל זה כמובן המלצה כלפי כולם. ובסוף היה חשוב לי גם כי קל, אתם יודעים, אני לפני שהייתי בכלל ביטוח ופיננסים, הייתי 11 שנה בסל סייט, זאת אומרת, התפרנסתי מלהגיד לאנשים מה לעשות, עם פחות אחריות של מה שעושים, ולכן
חשוב לי גם להראות איך הדברים בעצם בתיקים שלנו מיושמים, לא בשביל לעשות איזושהי פרסומת, אלא בשביל להראות לכם איך באמת הלכה למעשה הדברים האלה קורים, ופה גם אפשר להסיק אולי או לקבל כמה רעיונות ולהבין את רוח הדברים. אז כאמור, 2020 והכניסה ל-2021 הם כמובן ברוח הקורונה, מה שנקרא, ועדיין חלק גדול מהעניין מלווה אותנו. אני אוהב את השקף הזה כי הוא עוזר לי, לפני שאחרי זה אני רץ יותר מהר על שער המצגת, הוא עוזר לי בשביל לתת פה איזשהו נונצדיק או להתמצא איפה אנחנו נמצאים ומה הדברים המרכזיים שמשפיעים היום. אז אלה בעצם הפרמטרים המרכזיים היום, ואני מראה, אוהב להראות גם פנימית וגם כלפי חוץ את ההתפתחות, והאם זה משפיע לטובה או לרעה על השווקים, ואיך אנחנו מתייחסים לזה, כולל בצד הערות. אז אני אגיד על כל דבר כמה משפטים. אחד, נתחיל באמת מהקורונה. כן, הנושא של הקורונה, זה היה כמובן אירוע מאוד מהותי ב-2020, אני לא צריך לציין, כולם יודעים, והיום, אני חושב שנכון לומר, אני גם תכף אראה את זה ויזואלית, אפשר להגיד שיש פה שני ראשים, פחות או יותר, חצי עולם, שמחתי אנחנו אפילו כלולים בו, מובילים אותו, נפתח, מתנהג כמעט כרגיל, שייכים לחבורה הזו גם ארצות הברית, בריטניה, אני מקווה שבעוד כריבון אפשר יהיה גם להגיד את זה על אירופה. מצד שני יש לא מעט מקומות, מי שמובילה אותם זה אודו, שעדיין הסיפור הוא סיפור אקוטי, ואנחנו רואים התפרצות מאוד משמעותית, תכף אני אמחיש את זה. אבל כמובן שהחיסונים עשו game changer פה, אנחנו רואים את האפקטיביות, ודי ברור שסוף שנה, תחילת שנה הבאה, כבר כל העולם, בהנחה שלא היו לנו פה הפתעות שליליות של וריאנטים וכן הלאה, אז כל העולם כבר יהיה, יחזור לאיזושהי שגרה ברוכה. באותו אופן אנחנו רואים את הכלכלת של העולם, זאת אומרת חווינו, וגם את זה אני אחרי זה אראה בזריזות באמצעות כמה גרפים, חווינו מיתון הכי קשה כמעט במאה השנים האחרונות, ולאט לאט היו פה לפי הגלים של הקורונה, ups and downs, אבל עכשיו אפשר לומר שאנחנו בהחלט בזווית חיובית, גם פה אני אמחיש כמה דברים תכף ברמה הוויזואלית. מפה זה מביא אותי, ואני לא סתם הולך בסדר הדברים הזה, לצד של התמרוצים, אתם תראו שגם המצגת בנויה באופן הזה. התמרוצים, יש לי את המוניטרי, שזה הבנקים המרכזיים, שעובדים בעצם שתי רגליים, הרגל של הריבית, שפה אנחנו יודעים שהבנקים הורידו בצורה דרסטית את הריבית כמעט בכל העולם, כולל בישראל, והנזילות, שזה אני קורא לזה בשפה פשוטה, ההדפסות של הכספים שהבנקים המרכזיים מדפיסים, קרוב ל-30 טריליון דולר בעשור האחרון, וביתר סט בשנה האחרונה, יש לזה אפקט אדיר, אנחנו רואים את האפקט הזה פה מצוין על ידי העיגולים הירוקים הגדולים האלה, זו הסיבה המרכזית להערכתנו שהשווקים עלו, ושלהערכתנו גם הסיבה המרכזית שהם ימשיכו לעלות. לצד זה, לא באופן מנותק, אבל יש לנו את העולם הפיסקלי. העולם הפיסקלי בהחלט תרם הרבה מאוד, אני אראה תכף. הממשלות הגדילו את החוב בצורה משמעותית, מיותר מפחות, אבל כולם הגדילו, כל הממשלות. ועכשיו, כשביידן נכנס, הממשל הדמוקרטי אפילו לחץ עוד יותר על הגז, ולכן גם 2021 היא בסך הכל ברוח של רוח גבית של תוספת התקציבים האלה, שהיא כמובן תוספת לביקושים. הדבר הזה, ופה אני בכוונה עובר לצד של האינפלציה, שאני מוכרח לציין שלפני חודשיים בערך הוספתי את זה פה לטבלה הזו, נכנסה, והאינפלציה שהייתה מאוד נמוכה, מבחינתנו הייתה אירוע חיובי, אירוע חיובי כי היא אפשרה לבנקים המרכזיים להיות מאוד אגרסיביים. כעת אנחנו פה עוברים מה שנקרא לאדום, עדיין לא אדום גדול, אני אתייחס לזה יותר לעומק בהמשך, אבל אני חושב שהסיפור המרכזי היום זה הסיפור של ניתוח האינפלציה, לאיפה אנחנו הולכים שם. אני מדבר גלובלית, לאו דווקא ישראל, אבל ישראל כמובן שהיא חלק מהמשחק הזה. אז אני אמשיך תכף ואני אראה לכם מה דעתנו בעצם בעניין הזה. ובצד יש עוד עלילת משנה אחת, שזה סין. סין גם, אני מסתכל על זה בשני רבדים. פעם אחת זה הכלכלה, אין מה לעשות, זה המפלצת. גם אם היא לא הכלכלה הכי גדולה בעולם, היא מנוע הצמיחה הכי גדול בעולם, היא נקרא לזה הנגזרות שלה, וכאשר בסין הולך טוב, וראינו את השיא בתחילת שנה, זה נותן רוח גבית לכל העולם, וכאשר סין
הייתה כמו שעכשיו התחיל דרך אגב, זאת אומרת, עדיין ירוק, עדיין צמיחה יפה, אבל אתם רואים, הצמיחה הולכת וכרגע מתמתנת, תהיה לזה גם השפעות קדימה, תזכרו גם את האירוע הזה כשאני אדבר על האינפלציה בהמשך, ועל הסיבות שאני חושב שהאינפלציה לא תהפוך להיות אישו דרמטי, אני לוקח פה את האימור הזה להעריך את ה... ולהגיד את האמירה הזו, וכמובן הצד הגיאופוליטי שהוא לא פחות חשוב הופך להיות, אז כמובן שטראמפ היה הרבה יותר אגרסיבי דרך הציוצים שלו, אבל צריך לומר שהממשל החדש בארצות הברית, ועוד מדינות בעולם לא פחות, בהחלט רואות בסין איום, ואנחנו נראה את המתיחות הזו נמשכת, אפילו לא פחות מאשר בתקופת טראמפ, וזה אירוע שהוא כמובן ילווה אותנו, יש לו לא מעט השלכות. כרגע בנטו, אם אני לוקח את כל ההשפעות החיוביות והשליליות, בעיקר בגלל הנושא של הנזילות, אנחנו במהלך רוב 2020 וגם בכניסה ל-2021, בסך הכל דגלנו במדיניות של סיכון עודף. כרגע, זה נכון שבחודש האחרון אנחנו עדיין בפוזיציה אגרסיבית, אבל כן חשנו אי נוחות מסוימת בגלל שדברים הלכו טכנית יותר מדי, זאת אומרת, אנחנו ראינו פרמטרים טכניים הרבה של פוזישנינג, של החזקות, של משקיעים בשוק, הופכים להיות יותר מדי סטרץ' ואתה מצפה בכאלה רגעים לתיקון, אז אני לא יודע אם עכשיו מה שאנחנו חווים זה התיקון הזה, לא מתיימר לומר, אבל בהחלט לא מפתיע אותנו שאחרי עלייה כזו רצופה וחזקה, אנחנו רואים איזושהי לקיחת אוויר, בגדול אנחנו עדיין בתפיסה של סיכון עודף. לגבי הקורונה, אז עכשיו, כמו שאמרתי, זו התמונה בגדול, אפשר לראות את מספר המקרים היומי, ואפשר לראות שזה הפכה להיות לחלוטין מחלה של ה-Emerging Markets, זאת אומרת, רוב המקרים היום הם כבר הפכו להיות נטו ה-Emerging Markets, חצי מהחלק הזה, שזה הסגול בעיר, זה למעשה הודו, היא לצערם ולצער כולנו, עוברת את הגל הזה בצורה מאוד אגרסיבית. החלק המשמח זה שארצות הברית, אתם רואים, עברה את החלק הקשה, תכף נסתכל בשקף הבא על החיסונים, אבל סביר להניח שכבר הרע מאחוריה, ואנחנו נראה מפה את הדברים רק מתקפצים. כשאני מסתכל על other developed market, שחלק גדול מזה זה כמובן בריטניה, אירופה וכן הלאה, אז גם שם אנחנו רואים, אחרי הרבה מאוד זמן של מספר מקרים די גבוה, סוף סוף התחלה של התקפצות, התחלה של התקפצות שהיא בעצם להערכתנו תתחזק מאוד בטווח של רבעון מהיום, וההסבר הוא די פשוט. יש פה שני גרפים, שמתי את שניהם מסיבה אחת, כי הגרף הימני יש לו מסר מאוד חשוב, אבל הוא מעודכן רק ללפני חודש ומשהו. ומה שהוא מראה פה זה בצורה מאוד יפה איך על הציר הזה, כן? אתם יכולים לראות על ציר ה-X, את כמות החיסונים שניתנת, צריך לזכור שחיסונים, בגלל זה שזה שתי מנות, סופרים את זה פעמיים, לכן אם ישראל מחוסנת פחות או יותר 55-60%, אז אתם רואים פה זה על סביב ה-110. אז אנחנו רואים שמדינות שהתחסנו בהיקף מאוד משמעותי, כמות המקרים פר מיליון, או לא משנה, הופכת להיות מאוד נמוכה, כאשר יש פה מקבץ של מדינות שחלק סובלות יותר, חלק פחות, תלוי גם בתרבות, בצורה של האכיפה וכן הלאה, אבל המדינות המרכזיות שחשובות לנו, שזה אירופה וכן הלאה, נמצאו רוב התקופה הזו, ותזכרו זה לפני חודש וחצי, ברמות תחלואה לא פשוטות, וההערכה הייתה שלנו, היות ויש את הניסיון של ישראל, ארצות הברית וכן הלאה, שאנחנו נראה ככל שמתחסנים את המדינות עוברות לתוך האליפסה האדומה הזו, וזה כמובן חיובי מאוד, ופה אתם יכולים לראות כבר נתונים מעודכנים בגרף הגדול, אז תשימו לב שגרמניה או מדינות אירופאיות של סביב 20% הפכו להיות תוך חודש וחצי 40%, והצפי שזה רק יעיץ, זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל כנראה בסוף רבעון שני, אנחנו נראה כבר את המספרים פה יותר בכיוון ה-60%, מה שאומר שברבעון שלישי אנחנו כבר נראה תחלואה הרבה יותר נמוכה, ויש לזה משמעות, ותכף גם נראה אפילו חלק מרעיונות ההשקעה שלנו, נסובים על המגמות האלה שאנחנו מדברים עליהן פה. אי אפשר להתעלם שהשנה הזו הייתה, או האירוע הזה של הקורונה היה בעצם דרמה מאוד גדולה, אנחנו יודעים ש-2020, למרות שהשווקים התפוצצו כלפי מעלה בסופו של דבר, אבל היא למעשה הראתה וחפתה לנו את המיתון הכי כבד כמעט מזה 100 שנה, רק כדי לקבל רפרנס, איזושהי נקודת ייחוס, ב-2008 הכלכלה הגלובלית צמחה אפס,
אוקיי? זאת אומרת, היא לא צמחה ולא התקפצה, אני מדבר הגלובלית. ועכשיו, במשבר הזה של 2020, אנחנו ראינו שהיא התקפצה למעלה מ3%. החלק החיובי מטבע הדברים זה שאנחנו צפויים לראות, בגלל גם חלק גדול מהדברים שאמרתי קודם, התיבוץ המוניטרי והפיסקלי והפתיחה מחדש, החיסונים, צפויים לראות שנתיים של צמיחה מעל הממוצע. כמובן, רובן יהיו ב-2021, אנחנו למעשה ברגעים אלה, ברבעון שני, חווים אקסלרציה של פעילות מאוד מהירה, זאת אומרת, האצה של הפעילות בחלק גדול מהמדינות, רואים את זה בארצות הברית, רואים את זה במדינות אסיה, רואים את זה בישראל, זה רוחבית כמעט בכל מקום, וזה יבוא לידי ביטוי מי שיראה, אני מרשה לעצמי להעריך, שמי שיראה את תוצאות הצמיחה של רבעון שני 2021, יראה מספרים מאוד מאוד גבוהים, בארצות הברית מדברים על מספרים דו-ספרתיים של צמיחה, כמובן הכל בגלל שיש לנו גם את מספרי ההשוואה של שנה שעברה שהיו בור מאוד עמוק, אבל כרגע אנחנו לפחות בחלק החיובי. פה אפשר לראות את זה בראייה רבעונית, גם כן לגולדמן זאקס יש מדד של ה-Current Activity Indicators, שהוא נותן אינדיקציה שהיא דמוי תוצר, דמוי צמיחה, ואפשר לראות איך באמת, אנחנו לקראת סוף שנה חווינו את הגל המאוד משמעותי שהיה בארצות הברית ואירופה, הוא השפיע לא רק, כן? ראינו את זה גם ביפן, בישראל וכן הלאה, ראינו לחץ על הצמיחה, במיוחד על הצרכן, שזה החלק התחלת פה, ראינו אותו כמעט קופה ולא צומח, ואז פה אנחנו רואים באזור מרץ 21, הפתיחה של לקראת רבעון שני, רואים את הדברים חוזרים בקצבי הצמיחה הגלובליים מתקרבים לאזור ה-8%, שזה בהחלט מספרים מאוד יפים שיאפיינו גם את החודשים הקרובים. כמו שאמרתי קודם, תמרוצים, חלק משמעותי מהמשחק, בצד המוניטרי, ואני אוהב את הגרף הזה, כי במקום להסביר שעה על מה הם עושים ואיך הם עושים, הכי פשוט. יש פה שני קווים, שתי עקומות, פעם אחת אתם רואים בקו כחול כהה את המאזנים של הבנקים המרכזיים בעולם המפותח, שזה במילים אחרות אומר, כמה הבנקים המרכזיים מדפיסים כסף. מי שיודע ומי שלא אני אציין שהם מדפיסים כסף על מנת לקנות, זה מה שנקרא QE, על מנת לקנות נכסים פיננסיים בשווקים. על ידי זה שהם עושים את זה, הם למעשה עושים שני דברים, הם מגדילים את כמות הכסף שמחפש השקעה, ומצד שני הם סופחים מתוך השווקים נכסים שהם ברי השקעה. וזה א' ב', כן, כלכלה של באמת שנה א', ברגע שיש לי הרבה היצע של כסף שמחפש השקעה ופחות נכסים לקנות, מה שקורה, המחיר של הכל עולה. ואפשר לראות שבקו תכלת או בכחול יותר בהיר, זה למעשה מדד המניות הגלובלי. ה-MSCI All Countries, ואפשר לראות את המיתם המאוד ברור. אני כבר עשור, בעצם זה הגרף הכי חשוב שאיתו אני מנסה לאפיין האם אנחנו הולכים לסיכון עודף או פחות. ואני יודע שכל פעם שהגידול במאזן של הבנק המרכזי מעט או מתכווץ, אז אנחנו רואים את השווקים מדשדשים, זה קרה פה, זה קרה פה, זה קרה פה, וכרגע הבשורה הטובה שאנחנו לפחות כרגע בטרנד עולה וצפוי לעלות גם בהמשך השנה ואפילו ב-22, כל עוד הבנקים המרכזיים משמרים את המדיניות כמו שהיא כרגע, וזה חלק גדול מהבסיס לתפיסת הסיכון שלנו. חשוב לומר, כמובן שאם בעוד חודשיים יבוא הבנק המרכזי ויגיד וואו, האינפלציה מתפרצת והכל נורא ואנחנו חייבים להתחיל להקטין את כמות הנזילות בשווקים, זה משחק חדש, משחק חדש וצריך יהיה להסתכל עליו ולהעריך את הסיכונים מחדש. בצד השני יש לי את הצד הפיסקלי, שבצד הפיסקלי זה אפילו לא רק הפיסקלי אלא זה הגדלת החוב, יש פה גרף מטורף, כאילו, שמראה בכמה גדל החוב במונחים של תוצר בחלק ניכר מהמדינות המרכזיות בעולם. וזה מתחיל בצנועות, כמו אוסטרליה, שהחוב בה גדל בשנה אחת, כן, מדובר פה מרבעון רביעי 19 עד רבעון שלישי 20, רק במרכאות ב10%. שימו לב שיש פה שלושה מרכיבים. אחד זה החוב של משקי הבית, השני זה החוב של החברות, לא כולל בנקים, והשלישי זה הממשלה. אז באוסטרליה שהייתה יחסית עדינה,
ראינו בנטו 10%, הרוב מהצד של הממשלה. מדינות אחרות, ישראל דרך אגב גם נמצאת באזור של פה, בשליש התחתון, ברבע התחתון, היא לא בלטה מבחינת התמרוצים הפיסקליים, ועבור במקומות כמו ארצות הברית, יפן, ארצות הברית, קנדה, ששם אנחנו ראינו עשרות אחוזים רבים של גידול בחוב, וכמו שאנחנו יודעים, חוב לא נעלם, כן? הוא צריך יהיה להחזיר אותו מתישהו. אחת מהסיבות, דרך אגב, שאנחנו מעריכים שהריביות המשיכו להיות מאוד נמוכות לאורך זמן, זה כי הגופים, הממשלות, הבנקים, משקי הבית כל כך התמנפו, שהם הפכו להיות הרבה יותר רגישים להעלאה של ריבית, ולכן זה לוחץ מאוד את הבנקים המרכזיים שלא לעשות את זה. חשוב לומר את זה כי אנחנו כרגע נהנים מהצד החיובי של הגרף הזה. הצד החיובי זה אומר כל הביקושים שלמעשה התמרוץ הזה או הגדלת החוב הזו נתנה, תחשבו במונחים של אדם מן היישוב. לקחתי עכשיו משכנתא של 1.5 מיליון שקל ופתאום יש לי דירה, אוקיי? אבל כשאני מסתכל קדימה אני צריך עכשיו 20 או 25 שנה או 30 שנה להחזיר ולהקטין את ההכנסה החודשית שלי. אז ככה אפשר להסתכל על זה. התופעה הזו באמת הייתה מאוד קיצונית בשנה האחרונה, אבל חשוב לומר שהיא לא חדשה. זאת אומרת, מאז 2008 אנחנו רואים את התהליך הזה, רוב העולם מגדיל את המינוף שלו, וזה חלק מהבעיה שמלחיצה את העולם, וגם חלק גדול דרך אגב מהסיבה שבעולם לא הייתה אינפלציה בעשור האחרון, וגם לזה אני אתייחס תכף. סוגיית האינפלציה היא מאוד אקוטית, היא מאוד אקוטית מהסיבה הפשוטה, לא כי באמת נורא משנה לי, או לא לי, אלא לשווקים, אם האינפלציה תהיה באזור ה-1.7 או 2.5. אוקיי? כל עוד אנחנו באזורים האלה של 1 עד 3 וכן הלאה, בטח אם זה לתקופה שהיא מוגבלת, אז אין פה דרמה גדולה. העניין הוא שהשילוב של המדיניות המוניטרית פלוס המדיניות הפיסקלית, כמו שאתם רואים בגרף הזה, יצרה משהו מאוד חריג. יש פה מאז שנת 70, אתם רואים מה קרה פתאום לכמות הכסף, שזה מה שאתם רואים פה בגרף שהוא בצבע שחור. אני פה בלי להיכנס יותר מדי, כי באמת זה יורד לרבדים קצת יותר אקדמיים, כן? אבל אני אגיד משהו כזה. בבסיס של התיאוריה הכלכלית, בעבר, היה באמת נכון לחשוש שכשכמות הכסף עולה, אז בעצם כולנו איפשהו שמענו על התזה של ההליקופטר, שנזרוק לכל אחד מיליון דולר, אז כל אחד ירוץ לקנות בזה משהו, ואז המחירים יעלו. זה נכון. אבל חשוב לומר שזה, ב-30-40 שנה האחרונות זה הרבה פחות עובד. זאת אומרת, רוב המודלים שגם אני למדתי אותם וכן הלאה, היו מבוססים על כל מיני מחקרים של שנות ה-60, 70, וגם רוב הבנקים המרכזיים עוד עובדים לפי המודלים האלה, היום זה הרבה פחות עובד, ודרך כלל אפשר לראות את זה פה. זאת אומרת, אם תסתכלו, נכון שזה לא צמח כמו עכשיו, אבל אם תסתכלו על 2001, שהגדילו את כמות הכסף באזור 10%, האינפלציה לא ממש הגיבה. וב-2008 ו-2009 גם לא ממש הגיבה. והיו רגעים גם בעשור האחרון שהעלינו, שארצות הברית העלתה את כמות הכסף ברמות, ולא ראינו תגובה. עכשיו באים ואומרים, הגזימו, ויש פה מדיניות פיסקלית, וכן הלאה, זה יעבוד. העניין הוא שלא חשוב רק כמה כסף יש, אלא חשוב כמה פעמים הוא מתגלגל בכלכלה. זאת אומרת, כמה פעמים אנשים רוצים להשתמש בו. ואנחנו רואים שיחד עם העלייה של כמות הכסף, הכמות של השימוש בו, מה שנקרא מהירות הכסף, ירדה באותה הרמה. זאת אומרת, שאין פה איזשהו תהליך, שאם נדמה את זה למה שאמרתי קודם, שכולם, נפל על כולם מיליון דולר, אבל לא כולם, אבל כולם לא הולכים לעשות עם זה כלום, אוקיי? זה כאילו מה שקורה. אלא חוסכים את זה, מחזירים חובות וכן הלאה, ולכן אנחנו לא רואים את האפקט האינפלציוני. נקודה שנייה שהיא הרבה יותר חשובה אפילו מבחינתי, מה שקבע, ופה זה גרף ששוב, כשמדברים איתי אינפלציה, אני מסתכל כמעט רק עליו, תשימו לב לגרף פה משמאל למעלה, יש פה שני קווים, כחול ולבן. הקו הכחול זה מה שנקרא China PPI, מדד המחירים ליצרן. במילים אחרות, בכמה משתנה המחיר של המוצרים שהחברות הסיניות מוכרות. עכשיו, היות והחברות הסיניות זה בעצם ההתחלה של כמעט כל דבר שאנחנו קונים בעולם,
אז אם תסתכלו על איך שזה מתנהג מול ה-US CPI, שזה מדד המחירים לצרכן, זאת אומרת, המדד מחירים שאנחנו מכירים, תשימו לב שהוא הולך ממש אחד לאחד. זאת אומרת, שהסינים מייקרים מחירים שיוצאים מהמפעל, האמריקאים משלמים בסוף יותר בחנות. נשמע מאוד הגיוני. עכשיו, למה הסינים מייקרים יותר דברים שעולים במפעל? זה תלוי בכמה הכלכלה הסינית חמה. זאת אומרת, ופה אני לוקח אתכם לגרף השני. הקו הלבן זה אותו קו שאתם רואים פה הכחול, אוקיי? זה ה-China PPI, המדד מחירים ליצרן הסיני. הקו השני בצבע כחול זה עד כמה הסינים לוחצים על הגז של הכלכלה שלהם. מה זה אומר? זה אומר שמאז 2008, כל פעם שהסינים ראו שהכלכלה מתקררת, הם נתנו הנחיה לבנקים שלהם שהם בבעלות ממשלתית, להציף את המשק באשראי. ואז כשזה קורה, אתם רואים את הקו הכחול עולה. ברגע שהם רואים שהמשק מתחמם מדי, הם נותנים הוראה הפוכה ומתחילים לכווץ, והקו הכחול יורד. עכשיו, אם תשימו לב, כל פעם שהם עשו את זה, באופן מיידי או לא מיידי, משהו כמו 7-12 חודשים אחרי, ראינו איזושהי יעצה במדד המחירים ליצרן. זה קרה פה, אין פה את כל הגרף, אבל כשהכחול היה למעלה, אחרי זה הלבן עלה, פה הכחול למעלה, פה ברמה יותר נמוכה, אבל זה עלה ואחרי זה ירד, פה 7 חודשים אחרי זה הגיע לסי וירד, וגם עכשיו אנחנו ראינו את הסינים במשבר של הקורונה לוחצים על הגז, ואז בסוף 2020 מפסיקים, אנחנו רואים את הקו הכחול מתחיל לרדת, ומה שאני בא לומר לכם זה שההערכה שלי לפחות, ואני לא נחרץ, אבל אני חושב שהפאניקה שעכשיו אנחנו רואים לגבי אינפלציה גלובלית, אני חושב שהיא מוגזמת, אני חושב שבהחלט נראה מספרים של אינפלציה מאוד משמעותיים, שלא היינו רגילים לראות אותם ברבעון הקרוב, אולי זה יימשך חצי שנה, אבל לאחר מכן אנחנו נתחיל לראות התמתנות, ואנחנו נראה את כל הקומפלקס הזה שמושך כלפי מעלה, שזה המחירי תובלה והסחורות, וכל מיני בעיות שיש בהיצע, מי שקורא בצד של השבבים וכן הלאה, כל הדברים האלה מתחילים להירגע ולחזור לשיווי משקל, ולכן אני מעריך שלקראת המשך השנה, רבעון רביעי, סוף שנה, אנחנו נתחיל לראות את המספרים של האינפלציה, כשהשווקים התחילו להסתכל אל תוך 2022, הרבה יותר מתונים, ויש לזה כמובן הרבה מאוד השלכות, גם מבחינת איך שזה יאפשר לבנקים המרכזיים להמשיך את המדיניות שלהם, גם מבחינת איזה סקטורים יתפקדו יותר טוב, כי אנחנו יודעים שבאינפלציה יש סקטורים שמתפקדים יותר טוב, ויש סקטורים שמתפקדים פחות טוב, וכן הלאה וכן הלאה, אבל בשורה התחתונה, זאת הערכה שלנו. מה שאומר שכרגע, וזה גם גרף שהוא מאוד חשוב, הוא ליווה אותנו, אני חושב בעצם כל העשור כמעט, אבל בטח בשנתיים האחרונות, של הריביות הריאליות. אנחנו יודעים שבמרבית העולם היום, הריביות הריאליות הן שליליות, יש לזה אפקט אדיר מבחינת המשקיעים, זאת אומרת, המשקיעים, אין להם ברירה, יש לזה הרבה מאוד שמות, מי ששמע טינה או פומו או כל מיני כאלה, there is no alternative, או fear of missing out, כל מיני מילים שבאים ואומרים, אין לי ברירה, אני חייב להשקיע. אוקיי? וזה נכון, זה נכון, כי מה שקורה זה שכאשר הריבית הקצרה הופכת להיות שלילית, זאת אומרת, מה זה ריבית ריאלית? הריבית הריאלית הקצרה, זה בעצם בא ואומר, שאם אני אקח את הריבית שנותן לי הבנק המרכזי מינוס האינפלציה ששוחקת, אני נמצא בטריטוריה שלילית ולכן הכסף מאבד מערכו. עכשיו, אני לא רוצה שהוא יאבד מערכו, אז מה שאני עושה זה שאני מתחיל ללכת על שרשרת הסיכון. ואז אני מתחיל לאכול את כל הצועה בממשלתי, וזה מה שקרה. אנחנו רואים את הממשלתי שחוט, כן? ישראל 1%, ארצות הברית 1.5%, אירופה שלילי, יפן 0% וכן הלאה. וגם בעולם המתפתח, באופן יחסי, הכל נורא נמוך. ואז עוברים לאג"ח קונצרני, פחות מסוכן, יותר מסוכן, מניות וכן הלאה, והתהליך הזה קורה. ואפשר אולי לבוא ולהגיד שהוא מוגזם, ושהמחירים הופכים להיות מנופחים, אבל אין ממש ברירה. אוקיי, זה תהליך שקורה כבר במשך 12 שנים, כל מי שניסה להילחם בו יותר מדי, יצא, לא נזכר, יכול להיות שברגע מסוים, בגלל איזשהו טריגר, זה יהיה נכון. זאת אומרת, ברור שהמחירים, תכף אני גם אתייחס לזה בכמה גרפים, הם לא זולים, אוקיי? אבל אין כרגע טריגר שגורם לתהליך שאני מראה לכם פה בגרף הזה לחזור חזרה. מתי נתחיל להיות מוטרדים? אם הריביות הריאליות יתחילו
לעלות כלפי מעלה. לכן, דרך אגב, בפברואר, כשהצועות בארצות הברית התחילו לרוץ מהר למעלה, ראיתם את השווקים, פתאום נכנסים לאיזושהי אתנחתא, וזה באמת אחד, אתם שואלים אותי מה קפסולת רעל שיכולה להיות לשווקים, אחד הדברים זה שהצועות הממשלתיות, זאת אומרת הריביות הממשלתיות, יתחילו לטפס כלפי מעלה, זה בהחלט משהו שהוא גורם סיכון מבחינתנו. כמה מילים לגבי תמחור, אז כמו שאמרתי עכשיו, בשוק ההון צריך לזכור שיש תמחור אבסולוטי ותמחור יחסי. אני האחרון שאגיד לכם שמניות זולות, אוקיי? אני לא עיוור לגרף השמאלי פה, אפשר לראות פה, שמתי לכם את המכפיל רווח הצפוי של מדד ה-S&P 500 משנת 90, אנחנו נמצאים באזור ה-23, כמו שאתם רואים, זה בטח לא נמצא במקום נמוך, יש לא מעט פרמטרים שאם אני אשים אותם באותו אופן, אני אראה שאנחנו נמצאים בטריטוריה מאוד גבוהה, אבל, וחשוב לומר את זה, אם אני מסתכל על צד ימין, אני רואה מה התמחור היחסי, והתמחור היחסי, ופה במקרה הזה הראיתי רק את התמחור של המניות ביחס לאג"ח הממשלתי, ואני אסביר. התפיסה באה ואומרת, אם אני אדם שונא סיכון, אני משקיע באג"ח ממשלתי, ואני מוכן לקבל, בגלל שאני משקיע באג"ח ממשלתי, נניח אחוז. עכשיו, יש מונח שנקרא פרמיית הסיכון. כמה תוספת של תשואה אני ארצה לקבל כדי שאני אועיל בטובי לא להשקיע באג"ח ממשלתי, אלא במניות שהן הרבה יותר תנודתיות ומסוכנות. וזה מה שמראה הגרף פה. כאשר הגרף נמצא במקום גבוה, אוקיי? זה אומר שהפרמיה שאני מבקש היא מאוד מאוד גבוהה. ובמילים אחרות, זה אומר שהשוק למעשה מאוד זול, אוקיי? לכן, כשאם תסתכלו בשנת 2000, למשל, הפרמיה שביקשתי הייתה שלילית. זאת אומרת, אני באופן אבסורדי, היה לי יותר מסוכן להשקיע באג"ח ממשלתי מאשר מניות, כי אנשים היו כל כך באטרף לכיוון מניות. היום, וזה מה שחשוב לי לומר, אנחנו נמצאים במקום שהוא די קרוב לממוצע. זאת אומרת, כשאני מסתכל על מניות לעומת אג"ח ממשלתי, אין פה נקודת קיצון של כמה המניות יקרות, ואם אני אעשה את אותו תהליך ביחס נניח למרווחי אשראי שיש לי באג"ח קונצרני של חברות מדורגות, או באג"ח קונצרני של חברות יותר מסוכנות, אני אגיע למצב שהתמחור של המניות ביחס לאג"ח ממשלתי ולאג"ח מסוג אחר הוא בהחלט סביר. אז שוב, יקר אבסולוטית, סביר באופן יחסי. היות ואני כמשקיע מוסדי חייב להשקיע את הכסף בשם האנשים ששלחו אותי לעשות את זה, אני צריך לבחור בסוף האם אני שם את זה באג"ח ממשלתי, או שם את זה באג"ח קונצרני, או שם את זה במניות, או שם את זה באלטרנטיבי. בטוח שאף לקוח לא יעריך אם אני אשים 100% במזומן. במיוחד שהכסף נשחק בגובה האינפלציה מדי שנה. אז זה מה שנקרא לגבי תמחורים. נקודה שנייה שחשוב לומר, זה גם הרבה באים ואומרים, הטכנולוגיה בועה, זה כמו שנת 2000. אז גם פה עשינו, ואני משתף אתכם, כי זה ממש חם מהתנור, כן? ישבנו על זה בשבועיים האחרונים, אבל עשינו דיון די נרחב בשביל לבדוק את הבעיה הזו, או את הסוגיה הזו, לא בעיה. והמסקנה היא די מעניינת. זאת אומרת, נוטים להסתכל על הכל כאלה שמקשה אחת, אבל מה שעשיתי, ופה טיפה ריכוז, כי חשוב לי שתראו ותבינו, כן, מה התהליך שעשינו פה. רצינו לראות האם בעצם מה שקרה על המחירים של המניות בעצם מוצדק על ידי מה שקרה לרווח שלהם. ובשביל זה חילקתי את המניות לכל מיני מדדים. זאת אומרת, לקחתי פעם אחת את ה-NDX. מה זה NDX? NDX זה הנאסדק 100, אוקיי? והשוויתי אותו ל-S&P 500, שזה כאילו המדד היותר רחב. זאת אומרת, הנאסדק 100 מייצג את הטכנולוגיה, וה-S&P 500 את השוק כולו. ואז יצרתי שני קווים. קו אחד בעצם מראה מה קרה לשווי שוק היחסי של שני המדדים האלה. אוקיי? זה הקו למעשה בצבע צהוב, אתם רואים פה המרקט קאפ. זה אומר שכשאני רואה את הקו הצהוב עולה, זה אומר שהשווי שוק או מחירי המניות של הנאסדק עלו יותר מאשר ה-S&P 500. זה המשמעות שהקו הצהוב הולך ועולה.
לכאורה, כשאני רואה רק את זה, אני אומר, וואלה, הנאסדק עלה הרבה יותר מה-S&P 500, משהו פה מוגזם. אבל עשיתי בדיוק את אותו תהליך לשני המדדים האלה, אבל לרווח שלהם, כן? אתם רואים פה ל-EPS, וזה הקו הלבן. והחלק המעניין, שכשאני מסתכל על הנאסדק 100, שזה חברות הטכנולוגיה הגדולות, כן? אפל וגוגל ואמזון וכן הלאה, אז אני רואה שהשינוי בשווי היחסי בקו הצהוב מוסבר בדיוק על ידי השינוי ברווח היחסי. זאת אומרת, נכון שהמחיר של המניות עלו הרבה יותר, עלה הרבה יותר, אבל גם הרווחיות עלתה הרבה יותר. אוקיי? ולכן אני קורא לזה פה שתי רגליים גדולות וחזקות על הקרקע. ולכן אם מישהו בא ואומר לי, יש בועה בפייסבוק או יש בועה בגוגל, לא מקבל את הטענה הזאת. אני כן מקבל אם מישהו יבוא ויגיד לי, תקשיב, ביידן הולך להטיל רגולציה ויש פה סיכונים. זה משהו אחר. או ביידן יכפיל עליהם את המיסוי, זה משהו אחר. אבל כשמסתכלים על מה שקרה עד עכשיו, בהחלט משהו שהוא לא חורג מן הסביר. לעומת זאת, אוקיי, הלכתי ועשיתי בדיוק את אותו תהליך, אבל על מדד אחר שנקרא דאו ג'ונס סמול קאפ, זאת אומרת חברות קטנות של טכנולוגיה. ובדיוק עשיתי את אותו תהליך, כן? בקו צהוב השווי שוק היחסי, ואז פה אני רואה שבאמת מניות הטכנולוגיה הקטנות לעומת ה-S&P, השווי שלהם עלה, אתם רואים את זה בקו הצהוב. לעומת זאת, כשאני מסתכל על הרווח היחסי, אני רואה שהוא הולך ופוחת. וזה משהו שמטריד. זאת אומרת, כששואלים אותי האם יש בועה בשוק הטכנולוגיה, כן או לא, הייתי אומר, אין תשובה חד משמעית. המגה קאפ נראה לגמרי סביר ולא יוצא דופן. שוב, לא זול, לא תתפסו אותי במילה, אומר שהדברים זולים, הכסף על הרצפה, ממש לא. בהחלט זה, אבל מוצדק במובן של הפנדמנטל, זאת אומרת שהרווחים מצדיקים את השינוי בשווי היחסי. לעומת זאת, שאני מסתכל ואתם יכולים להניח לאיזה מניות אני מתכוון, לכל חברות הטכנולוגיה הקטנות, שעוד אין להן מחירות משמעותיות, ואין להן רווחיות, או שיש להן רווחיות מאוד צנועה שם, אנחנו ראינו את השוק משתולל, מה שנקרא מבחינת שוויים, בזמן שהרווחיות היחסית ביחס ל-S&P 500, שזה המדד הרחב, לא מצדיקה את זה. אז כמובן שהמצגת והבדיקה הייתה הרבה יותר רחבה, אבל היה חשוב לתת לכם את התמצית בשביל להראות ביחס לטענה הזו לגבי הטכנולוגיה. עוד דבר נוסף שאני אגיד בשביל לסכם את הדברים, ולמעשה של המקרו, זה שאני, אם ניקח ונסכם את הדברים שהם פרו-שוק, ואת הדברים שהם נגד השוק, אז אתם יכולים לראות שבעצם, בסופו של דבר אנחנו מעריכים, ואני לא אחזור על זה כי כבר דיברנו על זה, רוב הדברים הם מבחינתנו פרו-שוק, ולכן ברמת הסיכון, אנחנו מסתכלים על השוק עדיין ברמה החיובית, גם אם בטווח הזמן הקצר אנחנו רואים פוטנציאל מסוים של תיקון. מילה על ישראל אני אגיד, שקף אחד, בסך הכל ישראל נמצאת, יש אמנם את הסוגיה הביטחונית שהתעוררה לנו, ויש את הסוגיה הפוליטית שאלוהים יודע איך תיגמר, אבל בסך הכל אם אני מסתכל בבייסיק, אנחנו רואים את הכלכלה בסך הכל חוזרת, וזה יקדים את מרבית העולם, חוזרת חזק, רואים עלייה חדה בצריכה הפרטית, ואת כל הסקרים של החברות והצרכנים רואים מאוד חיוביים. הבנק המרכזי, הממשלה היא פחות לוחצת על הגז מבחינת הפיסקלי, אבל הבנק המרכזי בהחלט תומך גם במטבע וגם ברכישות של האג"ח, ככה שהוא שומר על ריביות נמוכות, וזה בהחלט עוזר לכלכלה. וגם אם אני מסתכל בסופו של דבר, הגירעון התחיל לסחול כלפי מטה, והחוב הממשלתי יעלה אומנם 60-77 כנראה בסוף 21, אבל זה בהחלט בהשוואה גלובלית עדיין סיטואציה שהיא מאוד סבירה ומאוד חיובית, ככה שיש לישראל את הבסיס הכלכלי לבלוט לחיוב. אני כן חשוב לי לומר שישראל, וזה חלק גדול מהביצועי חסר שלה וחלק גדול מהשנים, זה לא בגלל שכלכלת ישראל לא מתפקדת, אלא בגלל הרכב המדד של המניות. כי בסופו של דבר, האם מדד מניות של מדינה מתפקד טוב או לא, הרבה פעמים זה נובע מסיבות שהם איזה מניות יש בפנים. זאת אומרת, האם יש לי בעיקר בנקים וחברות נדלן ש מתפקדות טוב בתנאים מסוימים, או שיש לי חברות טכנולוגיה. ברור שבשנת 2020, ישראל לא יכולה לתפקד טוב, כי משקל הטכנולוגיה במדד הראשי, נניח 25, הוא מאוד קטן.
ולכן בהשוואה לארצות הברית תתפקד פחות טוב. אז זה נשים בצד, בסך הכל כמו שאמרתי, מבחינת כלכלה הדברים הם בסדר גמור. אני ארוץ מהר על כמה דברים נוספים, ואני אעבור גם לשלב של השאלות. וכשאני מדבר על הדברים המבניים שחשובים לי, זה אחד, חוסר הסימטריה בחשיפה לאגח, ובהקשר הזה, כשהריביות קרובות לאפס, אז בעצם פוטנציאל ההפסד הון שלי הוא כמעט אינסופי, ולעומת אותה רווחי הון שלי הוא מאוד נמוך. זה נקודה שחשוב לזכור. שתיים, בגלל הריצה החזקה מאוד בשווקים בכל הנכסים, אז עקום היעילות, שבמילים אחרות בא ואומר כמה אני יכול לקבל ברמת התשואה סיכון על כל נכס, הוא לא ירד כלפי מטה. זאת אומרת, גם על נכס מסוכן שבעבר יכולתי לקבל 10%, היום התשואה הגלומה בו היא באזור 5%, וגם על אגח ממשלתי שפעם יכולתי לקבל 6% לפני 30-20 שנה, אז היום אני יכול לקבל בקושי 1%. אז כל העקומה ירדה, ולכן היכולת להשיא תשואות היא בעצם מאוד, מאוד נפגעה, ולכן כשזה יורד למטה, זה מחייב את המשקיעים ללכת ימינה. זה אחת התובנות שאנחנו הבנו מהר מאוד, ולדעתי גם היינו בין הראשונים בשוק שהעלו את המשקל סיכון כמו שתכף תראו. והדבר האחרון, בלי להיכנס יותר מדי פנימה, זה הנושא של הניהול התמטי, ופה באמת זה עולם ומלואו, אני יכול יום שלם לדבר על זה, אני לא אעשה את זה, אבל אנחנו החלטנו, במקום להסתכל על התיק יותר בראייה של גיאוגרפיה וסקטורים, להסתכל יותר על מה שנקרא תמות השקעה, זאת אומרת על רעיונות השקעה בסיסיים, איך העולם משתנה, ולנסות בתוכם לראות מה הדברים שיתפקדו יותר טוב. זה הפך להיות הרבה יותר מודגש אצלנו. אני אתן לכם רק דוגמה שאני מאוד אוהב להראות, 1900 ו-1913, שדרה חמישית בניו יורק, אפשר לראות פה כל הרחוב באותה נקודה, זו אותה נקודה ברחוב, כל הרחוב כרכרות ורכב אחד, 13 שנה אחרי זה כל הרחוב רכבים וכרכרה אחת. יש היום בעולם הרבה מאוד דברים שנמצאים בשינוי משמעותי כזה, בעולמות של האנרגיה, בעולמות של הבריאות, בעולמות של איכות הסביבה, של זיהום ואיכות סביבה, מה שנקרא אקלים, כל הדברים האלה, ולכן הרעיון הוא לזהות את הדברים האלה, וכשהם ארוכי טווח, להיצמד אליהם. אני אדלג על השקף הזה, הדבר המשמעותי שזה הביא אותנו לחשוב כבר, ואמרתי לכם, אני אוהב לדבר על הבסיס, על השלד, זה ההבנה שהסיטואציה שתיארתי מחייבת העלאה במשקל של משקל המניות בתיק, ולעומת זאת הקטנה משמעותית של האגח, לא כי אני יותר אוהב סיכון, אלא כי פשוט כל תנאי הבסיס של התשואות הגלומות השתנו, ובהתאם גם להגדיל הרבה יותר את הרכיב האלטרנטיבי, שמספק בעצם תשואה יותר גבוהה מאשר אנחנו יכולים לקבל באפיקים הסחירים. וזה מה שאתם רואים פה, זה מה שקרה לתיקים שלנו. אנחנו ראינו לאורך 2020 את כל השוק, שזה הקו השחור הממוצע, ואנחנו בתוכם, הקו הכחול, מגדילים את היקף החשיפה למניות. בצד השני אנחנו רואים פה את הצד של האגח, אז זה הממוצע, השחור, אנחנו הכחול, כמו שאתם רואים, בולטים מאוד בצד של הקטנת האגח, זה מה שנקרא מהלכה למעשה ולא רק לדבר. בצד התמטי, שוב, אני לא אכנס לזה כי מפאת חוסר זמן, אבל הגדרנו תמות מסוימות, אתם יכולים לראות את חלקם או כמעט את כולן, ואז בעצם באנו ואמרנו מה אנחנו מאמינים. אז אחד הדברים זה הפתיחה מחדש. הגיע חיסון, הכלכלה מתחילה להאיץ, מה נפגע יותר, מה יתפקד יותר טוב. אוקיי, ועכשיו אנחנו למעשה כל חודש יושבים וחושבים, האם עדיין בתוקף, האם לא בתוקף, למשל אונליין, כל הנושא של זום והחברות שלה, כן? האם זה עדיין בפתיחה מחדש, זה ימשיך לרוץ כל כך מהר? וזה לא, אז התחלנו לחשוב על באמת, ואנחנו מורידים קצת. אוקיי, לעומת זאת, כל הנושא של פתיחה מחדש באירופה, בגלל החיסונים, החלטנו כרגע קצת לעלות. אז ככה, זה התפיסה התמטית, וכל התיק שלנו בעצם בנוי בצורה הזו, רק כדי להמחיש, בלי להיכנס באמת יותר מדי לעומק לכל אחד מהתזות האלה. בשורה התחתונה, זה מה שמביא אותנו לתיק כזה, עם מאפיינים כאלה. הרבה פעמים שואלים אותנו, מה בעצם תיק מוסדי יודע לתת באופן תיאורטי? אז אנחנו עשינו פה איזשהו משחק מחשבה כזה, לקחנו בעצם את האלוקציה של תיק, במקרה הזה השתלמות, אמרנו מה התשואות הגלומות בו, כמובן באופן חזוי מוערך, אפשר לדעת בצורה
חד משמעית, ותיק מוסדי היום יכול לפי תשואות גלומות לתת בערך סביב ה-5%, ואני מוכרח לציין שזה בהחלט מאתגר לא מעט, וכמו שאתם רואים, הצד האלטרנטיבי חייב לגדול, ואנחנו בשאיפה רוצים להגיע ל-20% אלטרנטיבי, כדי לנצל את התשואות הגלומות היותר גבוהות, על מנת כדי שאפשר יהיה לשמר תשואות סבורות, סבירות בעולם שכמו שאתם רואים, חלק גדול מהתשואות הגלומות בעולם של החוב בעצם נומינלית שואפים לאפס. ואני חושב שאחד הדברים שבאמת מאפיינים את התיק שלנו, ואני חושב שגם מאוד משמעותי כלפי איך שאתם מסתכלים על התיקים, זה באמת האם התיק ערוך בעצם לעולם שבו המאפיינים שתיארתי של ריביות נמוכות וצועות גלומות נמוכות נמצא שם. אני יכול לציין שגופים שבהם יש רכיב של אגח ממשלתי או מזומן מאוד גבוה, שאתם מבינים שזה גופים שהצועה המניבה שם יפסית, יהיה הרבה יותר מורכב לתפקד בתקופה קדימה. חלק מהגופים גופים מעולים שאני יכול לפרגן להם, אבל בהחלט באופן מבני זה לא פשוט. כאשר גופים אחרים שדאגו להקמה של, והיום מרבית האנשים בעצם שמנהלים השקעות בכנף, אצלנו זה אנשים שמצאת אלטרנטיבי, כמו שאתם רואים זה בעצם הפך להיות חלק מאוד משמעותי וצפוי להמשיך ולגדול. ורק לפני שאני עובר לשאלות תשובות, אז באמת הדברים האלה בסך הכל באים לידי ביטוי, וכמו שמאור קודם ציין, בסך הכל טפו טפו, אנחנו בינתיים מתפקדים טוב, אפילו אם אנחנו מסתכל בשנה ושלוש של הקרנות השתלמות, אנחנו בסך הכל בראש ההובלה, ואפילו שמחים לומר שבשלוש שנים עברנו בכמה פיפסים אפילו, אני חושב בשלוש ארבע נקודות בסיס, את איטל צ'ולר שיש לי רק מילים טובות לומר עליהם, לא משהו רע. אז זה בעצם הסקירה שהיה חשוב לי לומר לכם כאיזשהו בסיס לאיך אנחנו רואים את התיקים. עכשיו, אני כן אתייחס לכמה מהשאלות שבעצם נשלחו אליי, כי הבנתי שהיה בעצם עניין שאני אתייחס אליהם. אז חלק מהדברים כבר התייחסתי תוך כדי, שזה בעיקר נושא האינפלציה, אבל מזה נגזר, וגם אחת השאלות הייתה לגבי מה אני רואה עם הריבית. אז עוד פעם, אני אענה לגבי ישראל, אבל אני אגיד שהתשובה היא די גנרית לגבי מרבית המדינות המפותחות. אני מאלה שמאמינים שבסופו של דבר אנחנו נראה את הריביות נשארות נמוכות מאוד לאורך זמן רב מאוד. זאת אומרת, שגם אם אנחנו נראה את האינפלציה מתפרסת לכמה, תראו, אם אני טועה והאינפלציה עכשיו תתחיל להיות 3-4% כל שנה, 5 שנים, שזה אומר שטעיתי, אז כמובן שאנחנו נראה את הבנק המרכזי מגיב ואת הריביות מתחילות לעלות. אני לא חושב שזה התרחיש הסביר, מכמה סיבות. אחד, כי כמו שאמרתי, האינפלציה לדעתי לא תתפוס, לא ציינתי קודם, אבל אנחנו נמצאים בעולם שבמבנה הבסיסי שלו הוא דיפלציוני, הוא לא אינפלציוני, ויש שלוש סיבות עיקריות שנכונות כבר עשרות שנים, כן? מאז שנות ה-90 אני חושב, אפשר לומר. אחד, זה הטכנולוגיה. הטכנולוגיה רצה מאוד מהר ומורידה מחירים. 2, דמוגרפיה. דמוגרפיה יורדת, וזה מגביל עליית מחירים. ו3, ואנשים פחות מכירים את זה, זה ה-inequality, האי שוויון. למה זה חשוב? כאשר אנשים הופכים להיות, ברגע שכלכלה הופכת להיות מורכבת מעשירון, נניח, עליון, שהוא מאוד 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 עשיר וסופח יותר ויותר נכסים, לעומת עשירונים אחרים שפחות, לא בקטע הסוציאליסטי או משהו כזה, אלא בעניין של מה השימושים של הכסף. כי זה מוכח שאדם שנמצא בעשירונים, בעשירון העליון, או באחוזון העליון בוודאי, רוב הכסף העודף הולך לחיסכון, או השקעה, מה שנקרא. ואז מה שאנחנו רואים זה למעשה אינפלציה של נכסים, של מחירי נכסים. כאשר העשירונים התחתונים מקבלים את זה, זה הולך הכל 100% לצריכה. ואז רואים יותר ביקושים והמחירים יותר עולים. אז אנחנו נמצאים עדיין בעולם שהגורמים הדיפלציוניים מאוד חזקים, ולכן גם בגלל זה, וגם מה שאומר שלא יהיה תמריץ לבנקים המרכזיים להילחם ולהעלות ריבית, וגם לא פחות חשוב מזה, הנושא של המינוף, הראיתי לכם קודם עד כמה המינוף של הכלכלות הגלובליות עלה בצורה דרמטית, והכלכלות הפכו להיות מאוד רגישות לעליית ריבית.
מה שזה אומר, שאני מעריך, שאם בנק מרכזי, כמו שקרה בארצות הברית ב-2018, אנשים שכחו, ילן העלתה ריבית, אוקיי? ראינו את ילן מתחילה לעלות ריבית, ואחרי זה את פאוול, ואז אנשים שוכחים, הקורונה התחילה בתחילת 20, כבר בסוף 18, תחילת 19, הבנק המרכזי התהפך, והתחיל להוריד ריבית בארצות הברית, עוד לפני הקורונה, אוקיי? הוא הוריד ריבית והתשואות בארצות הברית, ה-10 שנים ירד מ-3 ל-1.5 לפני הקורונה. אנשים שכחו שההשפעה על הכלכלה הייתה כזו שהבנק המרכזי נבל והתחיל לרדת. זה מה שיקרה לדעתי לכל מקום שיעלה ריבית, ולכן יש לזה משמעות מאוד גדולה, והבנק המרכזיים יודע את זה. לגבי תמחור יחסי של אג"ח ומניות, דיברתי, אמרתי, הכל יקר, רק שלהערכתנו האג"ח הרבה יותר יקר, והמניות צריך לראות את זה בצורה סלקטיבית ותמטית. זאת אומרת, לקנות באופן עיוור או בצורה של אינדקסים, או של אינדקס של כל המניות, אני חושב שזה בשלב הזה של השוק, שזה שלב יחסית מאוחר, כן, בוגר, זה פחות יעיל. אני חושב שלהסתכל בצורה תמטית ולשלב בזה גם עד כמה שאפשר תמחורים שמבוססי רווחיות, אוקיי, כמו שהראיתי על הנאסדק 100, אלה דברים שהם חשובים בשביל משקיע נבון, שאתם יודעים, יש הרבה דיבור על התעודות סל של ארק, שאני לא אומר שאין שם מניות טובות או מניות שלא יצליחו, אבל היה שם שילוב של הרבה מאוד כסף חם שרץ על הרבה מאוד חברות שחלק יצליחו וחלק לא יצליחו, והכל הגיע לתמחורים מטורפים. ואז ברגע שאתה נמצא בתעודת צהל כזו, אז אין לך את היכולת לעשות את ההבחנה בין איכותי ויקר באופן קיצוני לבין לא איכותי ויקר, ואז בעצם נוצרת איזושהי בעיה. אז כמו שאמרתי, אני לא חושב שיש בועה כללית בשוק המניות, יש תמחור יקר שמוצדק על ידי האלטרנטיבות השקעה האחרות האלה. בהקשר הזה, לתת דוגמה למשהו שהוא כן הריח לנו לא טוב, זה כל העולם של הספאקים, אוקיי? כי מי שראה ומכיר, הספאקים זה כאילו צ'ק פתוח שמשקיעים גייסו, תביא את הכסף ואנחנו נדע מה לעשות, ואנחנו כבר נארגן איזשהו מיזוג או הנפקה. עכשיו, זה לא שאין ספאקים שיצליחו, אני לא אומר, בסופו של דבר זה כמו מנהל של קרן, אם לקחת מישהו מוכשר ובעל יכולות, אז זה יכול להצליח, אבל באופן גורף, לראות כל כך הרבה כסף שנכנס בצורה לא סלקטיבית למכשירים כאלה, זה משהו שבהחלט הטריד אותנו, והוא שייך לאותה קטגוריה שהראיתי לכם קודם של האפיפונים, שמהם צריך לדעת להיזהר בתוך השוק כולו. נשאלתי לגבי מחירי הנדלן, הדעה הכללית שלנו היא מאוד חיובית על מחירי הנדלן בישראל, באופן ספציפי, גם בארצות הברית דרך אגב, באופן שהפעם יש אפילו מאפיינים די דומים בחלקם. בישראל אני אגיד שאני מאוד אופטימי לגבי מחירי הנדלן מכמה סיבות. אחת, זה הסיבה שהריביות להערכתי, כמו שאמרתי, יישארו נמוכות, ואנחנו רואים שיש רוח גבית חזקה בצד של המשכנתאות, ושוב פעם נכנסים לא רק זוגות צעירים, אלא גם משקיעים שוב, משקיעים שנהנים מההפחתה גם של מס הרכישה. כמובן שאנחנו רואים את המגמה של ההיצע ממשיכה להיות דלה ביחס לביקושים הצפויים, והמלאים ממילא מתחילים בדפיסיט, ולכן, ותוסיפו כמובן את הבעיה המרכזית של ישראל, שזה מחסור בשיווק של קרקעות, או בכלל בהיצע של קרקעות, ותקבלו מתכון מושלם לעלייה של מחירים. שוב, זה לא אומר שאין איים מסוימים של עודף היצע, אני לא בקי ומומחה בכל שכונה, אבל בהחלט אני חושב, וגם עוד דבר שחשוב לומר, אין לי זה, לא הראיתי את זה במצגת, אבל אם אני אראה, דיברנו על תמחורים יחסיים, אז אם אני אראה את התמחור היחסי של נדלן למגורים ביחס למניות, אנחנו נראה שהנדלן למגורים הוא ביפר יותר זול בהשוואה לתמחורים שאנחנו רואים במניות, או בוודאי באגרות חוב, ולכן הערכה שלי שבסך הכל זה יהיה אפיק מאוד מוצלח בשנים הקרובות.
מבחינת היציאה מקורונה, אז נשאלתי פה לגבי הקצב, אז כמו שאמרתי, הערכה שלנו די אופטימית, שוב, אני לא נביא, אני לא יודע אם יהיה פה איזו מוטציה שתהפוך את כל הדברים על הפרצוף שלי, אבל בגדול, לפי קצב החיסונים, ארצות הברית ובריטניה אמורות להיות הבאות בתור, שאמורות לחזור לשגרה כמעט מלאה בטווח של חודש, חודשיים מהיום, אם ישראל היא אינדיקציה שאפשר ללמוד מנה, ואירופה, כמו שאמרתי, אמורה כבר להגיע למסה קריטית של חיסונים, החל מיולי, אוגוסט, ולכן הצפי שגם שם אנחנו נראה את זה. לגבי שאר המדינות, שחלק מהן זה מדינות מתפתחות, כמו הודו, ברזיל וכן הלאה, וחלק מהן זה מפותחות, כמו יפן, שפשוט בחרה שלו להתחסן ראשונה, בגלל שהיא יכלה להרשות לעצמה, אין הרבה, בסך הכל חולים שם באופן יחסי, והם די ממושמעים, אז היא העדיפה לחכות עם התהליך, אז אלה מדינות שיוכלו בהמשך השנה להתחסן במידת הצורך, ומה שחשוב לדעת שכבר לא חסרים חיסונים. זאת אומרת, פעם אחרונה דיברתי עם מישהו שמומחה בתחום, ואמר שקצב החיסון היום הוא בערך של, קצב הייצור הוא בערך של 12 מיליארד חיסונים בשנה, זאת אומרת שאנחנו עוברים ממצב, עברנו ממצב שרוטפים אחרי חיסונים למצב שיש, סליחה שאני אומר, כן, כמו זבל חיסונים, ולכן כל מדינה בעצם תהיה נגישה בסוף השנה. לגבי שוק החוב, אז כמו שאמרתי, אני חושב שהוא, אני אגיד בעדינות, מאוד יקר, וכמו שאתם ראיתם, אנחנו לגמרי הפחתנו את החשיפה שלנו. כן חשוב לומר שהלכנו יותר על דברים שהם מניבים תשואה גלומה יותר גבוהה באג"ח חולי, זאת אומרת, הלכנו לאפיקים של יותר של emerging markets ושל ה-yield ושל הלוואות, מה שנקרא leverage loans, ששם ניתן היה אפשר להשיג באמת אזורים של 5% פלוס בחלק מהזמן. חשוב לומר שהיום גם האזורים האלה כבר הפכו להיות מאוד מקובצים, ויש אי נוחות מאוד גדולה להיות חשופים לאזורים האלה. הלימון כבר די נסחט, חשוב לומר. כן חשוב לי לומר, שהיות והבנתי מהגישה שלי שאני כן מאמין שלא תהיה אינפלציה וזה עולם של ריביות נמוכות, אז אם היא סיבה כזו או אחרת, למשל, אגרות החוב הממשלתיות, פתאום התשואות יעלו שם בגלל פחד בשוק מאינפלציה או whatever, או שהשוק יתחיל לצפות שמעלים ריביות וכן הלאה, אז לעשות סיבובים כאלה של מה שנקרא, של הקטנת של הגדלת מחם כדי ליהנות מרווחי הון, מזה שבעתיד הריביות ירדו שוב, זה בהחלט משהו שהוא אפשרי, אבל כאמור הוא משהו שדורש מיומנות ובאמת מעקב מאוד דדוק אחרי השוק, ולא משהו שעושים אותו כלאחר יד. מבחינת איזה סקטור אנחנו הכי אוהבים, אז אנחנו, כן חשוב, אולי זה לא סקטור, זה יותר תמה, אבל אנחנו מאמינים ש האמת שמהתמה הזו בארצות הברית נהננו כבר בצורה דרמטית, ואפילו זה אחראי לא במעט על התשואות היפות שכלל הניבה בסוף 2020, תחילת 2021, זה ה-reopening. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהרבה נפגע בקורונה והרבה נהנה. עכשיו, זה הולך אחד אחרי השני, זאת אומרת, הפתיחה בארצות הברית כבר חזרה לעצמה כמעט, כשהוא כבר מתמחר מראש. עכשיו אנחנו מאוד אוהבים את הנושא של אירופה, כי אנחנו מאמינים שאירופה תחזור לשגרה, ואנחנו רואים כבר לא מעט דוחות של בנקים שמתחילים להמליץ כבר על מקומות שהם עדיין מוקים, זאת אומרת כל מיני ברזיל ועודו וכן הלאה, ששם הדברים עדיין מאוד מוקים, זאת אומרת, הרי בטבע הדברים השוק מקדים ומגיב, ולכן כאשר השוק כבר יראה ש עוד הוא תהיה מחוסנת בינואר 21, אז הוא לא יחכה לאז כדי, מה שנקרא, לתמחר את זה במניות שיהנו מזה. אז כל תמת ה-reopening בשלבים, זה בהחלט משהו שאנחנו מאוד אוהבים, אבל חשוב לי לומר שיש אי-ודאות לא קטנה בכל מה שקשור לסקטורים השנה, כי הדילמה שיש בשוק, כמו שהסברתי קודם, בנושא האינפלציה, היא מאוד אקוטית לשאלה של איזה סקטורים יתפקדו טוב או לא. אוקיי? זאת אומרת, אם אינפלציה תהיה חזקה וכן, לאורך תקופה יותר ממושכת, אז דברים שהם יותר סיקליקליים, כמו בנקים ואינדסטריאל וכן הלאה, יתפקדו כמו שהם תפקדו בחודשים האחרונים. לעומת זאת, אם אנחנו נראה את העולם חוזר לעולם פחות אינפלציוני וכן הלאה, סביר להניח שנראה שוב פעם את הטכנולוגיה ואת הסקטורים של הצמיחה יותר טובים. אז הגישה שלנו היום היא הרבה יותר מאוזנת בהקשר הזה, כי אנחנו, מה שנקרא, באים צנוע
ומבינים שלחזות את זה, זה בהחלט משהו ש... אנחנו מנסים, אבל עושים את זה מה שנקרא בצניעות ולא בצורה מאוד נחרצת. זהו, נראה לי שכיסיתי את רוב מה שביקשו ממני, אבל כמובן שאם יש עוד שאלה, עוד שאלות, אני בהחלט אשמח. אמיר, לדעתי שלחנו לך את כל השאלות, יש עוד כמה שאלות, אבל שלחנו לך את רובן. אוקיי. שבאמת אנחנו נשחרר את האנשים לערב שלהם. אז קודם כל, תודה רבה, היה מאוד מעניין ומעשיר כתמיד. תודה רבה על ההיענות שלכם, על זה שהייתם איתנו, התפניתם מהעיסוקים שלכם. אני שוב אומר, אם יש עוד שאלות שאמיר לא התייחס אליהן, כמובן יותר ממוזמנים לדבר איתנו. אנחנו גם נשלח לכם את ההקלטה של הזום, וכמובן עדכונים, שוטפים וניוזלטר. שיהיה לכולכם ערב נעים, ונהיה בקשר, ואמיר שוב, תודה רבה. בשמחה, תודה לכולכם על הזמן. תודה אמיר. תודה רבה אמיר.